חבר הקבינט, איתמר בן גביר, שבוע טוב. שבוע טוב, שלום, שלום. טוב. אני רוצה להקריא לך ציוץ שלך. כן. ממאי 22. הספדתי בלוויית הקדוש אורן בן יפתח, השם יקום דמו. אמרתי שממשלת ישראל לא יכולה לומר, ידינו לא שפכו את הדם הזה. מי שלא עוצר ופוגע בראשי חמאס, הדם שנרצחים על הידיים שלו. תראה לי את הידיים. חד וחלק. חד וחלק, כל ממשלת ישראל אחראית. אבל אם אתה שואל אותי, אתה יודע, אני הרי דפקתי על השולחן כל השנה האחרונה. וכל השנה האחרונה אמרתי סיכולים ממוקדים, כל לילה בעזה. וטילים על כל... די עם ההצגות. די, חי. טילים על כל טיל מעזה, 50 טילים עליהם. פעם אחר פעם אחר פעם דפקתי על השולחן הזה. צערי, לא שמעו לי. יכול להיות שהייתי צריך להפוך את השולחן. לדעתי בכלל לא היית ב... אני זוכר דיות שהוא מידר אותך, נתניהו, לא הזמין אותך לדיונים ביטחוניים, נדמה לי ממש ערב האירוע הזה. אז בעצם, אז אתה סתם דחליל. אז מה אתה מחפש בממשלה הזו? תראה, קודם כל, הוא מידר אותי. וצריך גם להגיד את האמת, הוא מידר אותי על רקע זה שדרשתי סיכולים ממוקדים. הוא מידר אותי, קרא ידיעות, הם אמרו את זה אנשיו, שבוע לפני המלחמה, הם אמרו אנשיו, אנחנו, הוא מציע כל הזמן סיכולים ממוקדים, סגרים משונים, הוא רוצה להעביר את השטח. הייתה טעות בקונספציה. הייתה טעות בקונספציה, גם של נתניהו, גם של אחרים. אני מקווה שכולם עכשיו מבינים שהקונספציה, הקונספציה לא הייתה נכונה. לא הכלה, ולא... אמרתי שיש לי אחריות, אמרתי, אני חבר ממשלה, מה זאת אומרת, אין לי אחריות? ודאי שיש לי אחריות. האחריות שלי זה כמו ההוא שאומרים לו, מה התכונה הרעה שלך, אומר אני פרפקציוניסט. אתה אומר, האחריות שלי, שלא הקשיבו לי. לא, קודם כל, יש לי אחריות כי אני חבר ממשלה, נקודה. אבל אני, כן, לא הקשיבו לי, זה לא סוד. מה, מידרו אותי. כשאמרתי משמר לאומי, אמרו הפלנגות של בן גביר. כשאמרתי עם האסירים לעשות, להפסיק את הקייטנה, להפסיק את זה... וזה היה מונע את הטבח? איך זה קשור לטבח? משמר לאומי עם אלף לוחמים בדרום, זה לא יכול להוריד את ממדי הטבח? אבל... נשק, סליחה, דקה, דקה, דקה. נתנו לך את המשמר הלאומי. לא נתנו את המשמר הלאומי, רצו שאני אקים ועדה, הקמתי ועדה, בסדר גם. דברים כאלה לוקחים זמן, אבל אני מדבר... רגע, דקה. בוא נדבר רגע, שנייה, שנייה, איתמר. אסטרטגית. אתה האשמת את בנט, שהערבים הרימו ראש בתקופתו. אתם נכנסתם לממשלת ימין על מלא, אני אפילו זוכר אפילו את עצמי אומר, בן גביר אולי הוא צודק. מלא מלא מלא. בתחומים שלך, אני כבר לא רוצה לדבר על זה, ברצח, במגזר הערבי, בכל התחומים הייתה הטרור עליו, ואז חטפנו את השואה הזו. זה הכל במשמרת שלך. דקה, דקה, אולי תתעצל לפני בנט. דקה, דקה, דקה. קודם כל, כל מה שאמרתי על בנט היה נכון. מי הכניס את הפועלים מעזה? מי התגאה בזה שיש שקט בעזה? היו פועלים בעזה גם פה. הוא הגדיל את המספר. אני גם... הטבח לא היה רק בגלל הפועלים בעזה. תנו לי, אני ביקשתי, עשינו הסכם שתוכלו לתת לי משפט אחד לפחות קצת יותר. בבקשה. קודם כל, כן, אני חוזר מה שאמרתי על בנט. זה לא רק בנט, זה בנט וגנץ ואייזנקוט. תפסיקו לי פה את ההיסטוריה. היה כאן מחנה קונספציה שדיברו על החלה ועל הסכמים עם עזה ועל חמאס מורתע, וזה קשור להרבה מאוד נחלתם של הרבה מאוד פוליטיקאים. כן, אני כשנכנסתי לממשלה הזאת חשבתי אחרת. כן, חשבתי שצריך לעשות את הסיכולים המוקדים. כן, חשבתי שאי אפשר לשתוק. כן, חשבתי שהתיאוריות האלה של קונספציה ישנה הזאת היא לא נכונה. צודקים, אולי הייתי צריך להפוך את כל השולחן. אבל אי אפשר לבוא היום ולהגיד לי, רגע, שנייה, אתה היה ככה והיה ככה ואחרת, הרי בגלל זה מידרו אותי, בגלל זה הרחיקו אותי, בגלל זה הוציאו אותי ממעגל קבלת ההחלטות. אז זה שהוציאו אותך אנחנו יודעים. עכשיו אני רוצה להגיד, דקה, אני רוצה לענות לכם שנייה, דקה, זה חשוב לי. רק עכשיו אתה רוצה לענות לנו? זה חשוב לי, זה הכל עובד. חודש שלם אני עובד, ממקום למקום למקום, אבל זה חשוב לי. כן, עמית. אם היו נותנים לי, מאפשרים לי את המשמר הלאומי הזה, והיה אלף לוחמים, לדעתי ממדי אסון היו פחותים. וכן, עמית, ברגע, החלוקת נשק הזאת, רואים שאקדח יכול להציל בית, רובה שר יכול להציל משפחה שלמה, מדינה, בניין, עיר. אז כשהמפכ"ל אומר, רגע, אני עושה לך בדיוק על זה, אז כשהמפכ"ל אומר... שהוא חושש מהעובדה שהנשק מחולק באופן המוני, וחלקו יגיע לארגוני פשע, כמו שראינו, וחלקו אלימות במשפחה, מה התשובה שלך אליו? קודם כל, אני נפגש עם המפכ"ל על בסיס יומי, והוא שותף לגמרי מלא בפרויקט הזה. אני חייב להגיד לכם, אנחנו מחלקים לכולם. שבוע חילקתי לקיסריה, שבוע שעבר לכיתת כוננות בכפר שמריהו, לדתיים וימנים ושמאלנים. מי חשב שאתם חלקת למצבי בן גביר? כן, לא, אני רק אומר... משפחת נתניהו קיבלה M16? לא, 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 לא שביקשו. אבל אני כן אומר את זה בצורה הכי פשוטה. הנשק הזה הוא מציל
בחיים. כשאני רציתי לחלק את הנשקים, אמרו לי, הוא מציף את הרחוב בנשק. היום, אני חושב שלכולנו ברור שהנשק הזה מציל חיים במקום שהייתה כיתת כוננות רצינית, במקום שהייתה כיתת כוננות עם תחמושת, עם נשק. היו כיתות כוננות נהדרות בעוטף. נכון, ובמקומות האלה, ממדי האסון, היו פחותים. אתה נתת פה הנחת סלב לראש הממשלה שלך, דיברת על מחנה הקונספציה. לא, הוא הכניס את אייזנקוט ואת גנץ. יש פה ממשלה שהייתה שנה, זה ממשלת השינוי. אגב, שאז הייתה רגועה מאוד בשנה הזו. יש פה בן אדם שאתה נכנסת לממשלה שלו. אני חייב להגיד משהו לשניכם. אתה מאשים, שנייה, אתה מאשים את מחנה הקונספציה, ואתה מאשים את נתניהו. אולי שניכם יש לכם בעיה, שאתם חושבים שהערבים, החמאסניקים, צריכים תירוץ כדי לטבוח ביהודים. לא אכפת להם מראש הממשלה, לא אכפת להם מהשר לביטחון לאומי, לא אכפת להם אפילו מסגן שר האוצר. הם רוצים לטבוח יהודים. עמית, כרגיל, תכף קח אותי גם להתנתקות. זה בכלל לא השאלה. ועוד מההתנתקות זה התחיל. אני חושב בדיוק כמוך בנושא של הערבים. הבעיה היא שמי שהבטיח ב-2008 ו-2009 שהוא מפיל את חמאס, ושימן את חמאס ב-30 מיליון דולר מזומן במזוודות, זה בדיוק הכסף שהתפוצץ עלינו עכשיו. אתה יושב בממשלה שלו, והכל קרס לכם. הכל קרס לכם על הראש. קודם כל, אתה עכשיו בעצם יוצא מההריסות. אז אנתני להשיב. קודם כל, ב-2008-2009 אני לא ישבתי בממשלה שלו. עכשיו. דקה, שנייה, סליחה. אני באתי ואמרתי שכל הקונספציה הייתה טעות. אני לא מתחמק. היו גם נתניהו, גם ראש הממשלה, היה בהרבה מאוד קונספציות, שלדעתי ברור היום לכולם שהם טעות. אתה שואל אותי, אני יכול להגיד הרבה דברים טובים שהוא עשה, אבל כן, הייתה קונספציה שהיא טעות, ואני עדיין נלחם נגד הקונספציה הזאת. היא ממשיכה דברים, לצערי, מה זה ההפסקות אש האלה? מה זה הפוגות? איך אתה יכול לעשות הפוגות? איך אתה יכול להכניס הומניטרי? סליחה, דקה, דקה. עשר בן גביר, שנייה, תן. אני רוצה לענות. תן, כן. איך תוכל להילחם, חוץ מהערובים שלך, שגם הם מגיעים מארצות הברית, איך תוכל להילחם כשהנשק שלך מגיע מהאמריקאים? בוא, אתה לא חי בעולם, זה לא אתה ואלמוג כהן. נכון, זה לא אני ואלמוג כהן, ולכן אני אציע לראש הממשלה, לך ממסע לחוף לחוף לארצות הברית, עזוב הכל. לך תדבר לדעת הקהל בארצות הברית, לך תסביר. הרי האמריקאים לא היו נותנים, הם היו מתעללים ופוגעים ורוצחים, והם לא היו מכניסים הומניטרי, לא מכניסים בקבוק מים, הם לא טוב, מכניסים. טוב, שזה עם אמריקאים. לך, דקה, אז לך לארצות הברית, בואו נעשה שם, מחוף אל חוף, את ההסברה, בואו נדבר טוב, על דעת הקהל תגיד. שמה, ואני אומר את זה בצורה הכי פשוטה, כן, אולי נשלח רגע, אותך ואת יש... סמוטריץ' לעשות לנו את הסבר בארצות הברית. יש, אבל... אני עסוק בלחלק נשקים עכשיו. רגע, אתה עסוק בעוד הנשק. דבר אחד. לא, אני מחלק נשקים, ואני עסוק... אתה שר לביטחון לאומי, אין לנו גרם של ביטחון לאומי פה, ואתה עסוק בחלוקת נשקים. אני... אבל אני לא רוצה להרפות ממך בנושא. לא, אני רוצה לענות לך. לא, רגע. לא, אני רוצה לענות לך. כי אני דיברתי עכשיו באופוזיציה. האם ראש הממשלה יכול להמשיך אחרי דבר כזה? קודם כל, אני רוצה לענות לך על מה שאמרת, כי אתה אומר דברים ואתה יודע שאתה לא פייר. הרי הם היום מקבלים את הגישה שלי על העניין של הקייטנות. היום כולם מקבלים, אגב, כולם מקבלים על בתי הכלא, תראו את התמונות. רגע, רגע, אני רוצה לראות את זה בדיוק. אני רוצה לראות את, קודם כל, את התמונות של מחבלי הנוח'בה, אותם רוצחים מתועבים, שאחרי המלחמה נדון מה צריך לעשות איתם, איך הם מגיעים לזה של שירות בתי הסוהר. אבל אני רוצה לשאול... תשעה חודשים, עמית. תשעה חודשים אמרתי שזה מה שצריך רגע, לעשות. רגע, רגע, אבל אני רוצה... קראו לי שר פיתות, קראו לי כל מיני דברים, רגע. היום כולם מקבלים, צריך לעשות. צוות הסתה אני שהקמתי. אבל אני רוצה לשאול אותך... לפני דקה, רגע, עמית. רגע, אני רוצה לשאול דקה, מישהו לפני, שמוכר לך. דקה, לפני המלחמה, צוות כן. הסתה. הקמתי צוות הסתה ביום הראשון שהתחלתי את המשרד. אמרתי, אין, אפס סובלנות. בוא, תראה, היו כאלה שהביאו תמיה, היום כולם מבינים שזה מה שצריך לעשות. בוא נראה קטע של שובה אל הבן שלך, ואני רוצה לשאול אותך, האם מישהו, לפני שהעליתם את הדבר הזה, חשבת מה זה יכול לעשות לחטופים, לדעת הקהל, בוא נראה. הם הולכים לקבל דבר כזה. צינוק, חמש בחדר, עזוקים כל היום, בנוסף לזה שהם קשורים אחד לשני, יציאה מעטה רק למקלחות, שינה על ספסל אבן, מים ומזון בסיסי, והשירותים זה בעצם חור ברצפה שעושים להם. קודם כל אני רוצה להגיד לך משהו, הלוואי, ואני אומר משהו קשה, הלוואי שהחטופים שלנו יקבלו את התנאים האלה. יקבלו את התנאים האלה. Okay. אני אומר לך יותר מזה. היום מבינים שמה שצעקתי במשך כל תשעת החודשים היה נכון. גם האסירים, גם צוות הסתה, גם העניין של אפס סובלנות ברחוב, המפכ"ל, אני רוצה להחמיא לו. אגב, תדעו לכם, הרי. הרי אתם אומרים, למה הערבים לא מתפרעים? אני לא אומר, יש הרבה ערבים... לא, יש הרבה ערבים... יש הרבה ערבים, יש הרבה ערבים שלא רוצים להתפרע. ניסית לחמם אותם ולא הצלחת. לא, בדיוק הפוך. אני רוצה לשמוע תשובה על השאלה על נתניהו, ואתה לא תפריע לזה, ואתה תענה לזה. אני קודם כל אשיב את התשובה על העניין של הרחוב הערבי. הרי אם היית באופוזיציה, היית עכשיו תלוי על הצוואר של בנט,
או של לפיד, או שאני לא יודע של מי. קודם כל, אחרי אירוע כזה של מר ביטחון, שמגדל את חמאס במשך 15 שנה. הוא לא יכול לעבור. נכון, להפיע לעצמי. אני קודם כל אשיב תשובה בעניין הרחוב הערבי. הרחוב הערבי, אני אומר, יש הרבה כאלה שלא רוצים מאומות, אבל יש הרבה כאלה שהורתעו ומורתעים. ושיפסיקו לשלוט בסרט. אז הכל בזכותך. לא אמרתי בזכותי, תפסיק. למה היית צריך לשלוט על זה לשומר חומות? יש מדיניות. תקרא על הסקרים, תקרא חרבי ישראל מזדהים מהמדינה הרבה יותר עכשיו. חלקם הגדול, אבל חלק אחר, חלק אחר, חלק אחר שלא תטעה, רוצה לשחוט אותך ואותי, ואין הבדל בין בן כספית לאיתמר בן גביר. לגבי נתניהו, אני בטוח שאחרי המלחמות, כולם ייתנו דין וחשבון אחרי המלחמה. המטרה שלנו קודם כל לנצח את המלחמה הזאת, להשמיד את החמאס, ואגב, שאני אומר את להשמיד את החמאס, זה לא רק את החמאס, תקימה, מי שרשום, גם את מחלקי הסוכריות, לא ניתן לתת. גם את מחלקי הוא הסוכריות, הוא יכול להישאר? אני אומר דבר מאוד פשוט, אחרי המלחמה, הוא יבוא וייתן תשובות ברורות מאוד. אני אומר, מה זה תשובות? אני אומר, תן לי לסיים. שיהיה ברור מה צריך לעשות במלחמה, שיהיה ברור מה צריך לעשות במלחמה הזאת. היוני, מחלקי הסוכריות, מחלקי הסוכריות, את אלה שתומכים, את אלה ששרים, גם אותם צריך לחסל. אני לא מבין אבל את השאלה. אם זה היה נפתלי בנט, אני משער שכבר עכשיו היית אומר שהוא צריך להתפטר. מזמן. עכשיו אני רק שואל, מה דעתך? צריך לקרות אחרי מלחמה, בחירות, ממשלה אחרת, הוא יכול להמשיך בתפקידו, ועדת חקירה? מה צריך לקרות? קודם כל אנחנו צריכים לנצח. זה ברור, ניצחנו הלאה. יופי, אחרי שננצח, יבוא לכאן ראש הממשלה, ייתן את התשובות. מה אתה חושב? כן. שכולם צריכים לשנות את הקונספציה ואת התפיסות. כן. חוץ ממני? לא, אני רק אני במשך 9 חודשים צועק את זה. אתה מוכן להישאר? מהרגע שנכנסתי למשלה, תגיד אתה וכן אותך. תגיד. למה מדרו אותי? תגיד. למה זרקו אותי מהקבינט? למה זרקו אותי ממעגל מקבלי החלטות? אני רוצה להציע לך. כי אמרתי סיכולים לא מוקדים כל לילה. אני יכול להציע לך הצעה? כי אמרתי טילים על החמאס. אני אציע לך הצעה. זה מה שאתה אומר. ואני חושב שאחת הסיבות שמדרו אותך זה שאמרו, הוא שור מועד. הראיה מספר אחת היא שאתה מגיע, המגזר הערבי שקט, כן, יש גילויים, מטפלים בהם, מעמידים לדין עשרות מסיתים, ואתה מנסה להדליק את השטח עם השומר חומות 2 שלך. קודם כל, מי שמטפל בהם... כי אם אין מאומות עם ערבים, אז אגב, אני אתן לך דוגמה, אתה יש שופטת או שופט שלא מעריך מעצר או משחרר למעצר בית מסית, הוא ערבי, אז אתה מזכיר אותו בשם שלו, אבל את השופטים הערבים ואת הפרקליטים הערבים שאחראים להעמדה לדין, אותם לא תזכיר. קודם כל, הזכרתי... כי בעיניך כל הערבים רעים. אז תן לי להשלים. קודם כל, להשיב יותר נכון. קודם כל, הזכרתי גם את הפרקליטים הערבים ושופטים ערבים שעושים טוב, הזכרתי. הייתה לי תקלה בטלפון כנראה. אני רוצה להגיד לך דקה, ואני רוצה להגיד לך שגם את היהודים, שופטים יהודים ששחררו מישהו שאמר, אני אשחט את היהודים, גם אותם הזכרתי. אבל רגע, מאיפה זה בא? מאיפה צוות ההסתה הזה בא? זה מדיניות שאנחנו עשינו. עכשיו, דבר, אני רוצה להגיד עוד דבר. התפיסה. שיש שקט, כי זה בא מלא יודע מה, היא טעות. השקט בא בגלל מדיניות, בגלל אפס סובלנות. 5 שבועות. בגלל מדיניות של משטרה, בוא נפרגן למשטרה. 5 שבועות. בגלל שהמדיניות שלי חלחלה, ובגלל שאין יותר סובלנות, ואין יותר, לא מאפשרים, 5 שבועות והפגנות נגד חיילי צה"ל ונגד מדינת ישראל. בכמה שבעות היית, בכמה לוויות היית, עם כמה ראשי מועצות בעזה היית, האם ביקרת בבארי, בכפר עזה, האם דיברת עם הקיבוצניקים, האם אתה מסוגל להגיד את המילה קיבוצניקים? קודם כל, אתמול דיברתי עם ראש מועצת חוף אשקלון, איתמר רביבו, שלשום עזרתי לגדי ירקוני בכיתות, במשטרה, במשמר לאומי שם, אזרחי, סליחה. הייתי לפחות ב-15-20 ניחומים, אבל אגיד לך את האמת, מה שאני עושה בעיקר כרגע זה לחלק נשק. זה לעבור ממקום למקום, ממקום למקום, ומחלק נשק. הנשק הזה מציל חיים, וזה העיסוק מספר אחד שלי. השר וסרלוף שלנו, של עוצמה יהודית, כל היום שם, מחלק כל הזמן כסף גם ברעת, אבל כן, אני כל היום... אני רוצה להשיב. רגע, זה שאלה שאתה רוצה לענות עליה. הנה, אתה תרצה לענות עליה. אתה רוצה, האם אתה קורא לחזור להקים את ההתיישבות בגוש קטיף? אני קורא לכבוש את עזה, ואני קורא להישאר שם, לא לכבוש כדי להקים לצאת. להקים יישובים? דקה, יישובים אחרי זה נדבר עליהם. אבל קודם כל, לכבוש. תזכרו דבר אחד, כשניצחנו, יש האויבים שלנו פחות מעריכים חיי אדם. ניצחנו זה בשטח, ניצחנו ב-48, ניצחנו ב-67, שכבשנו שטח, ניצחנו, ויש עוד דבר. השר לביטחון לאומי? משפט, המציאות הביטחונית מוכיחה שכשאתה בשטח, אז יחזרו גם עוטף עזה, אחרת הם לא יחזרו לשטח. בקיצור, ענה לך כן. כי המון פניות לכלי נשק, אני אעביר לך אותם אחר כך. איתמר בן גביר, תודה. אני יודע, ואני הופך את העולם כדי לתת עוד ועוד נשק. זה מה שאני עושה כל היום. תמשיכו אחר כך, הפסקה קצרה.